אנחנו משתתפים בצרות של המשפחה. יולדת צעירה התקבלה למחלקה טיפול נמרץ לפני כחודש ימים אחרי לידה דרך ניתוח קיסרי. ניתוח דחוף בגלל החמרה במצב נשמתי כתוצאה ממחלת קורונה. הייתה במצב קשה אך יציב, ואנחנו כל יום התקרבנו לסוף טוב, אבל באופן פתאומי בשלוש בלילה התהפך המצב, מצב הידרדר עם צניחה בלחץ דם ואלם. אחיה שנמשכה שעתיים לצערנו לא צלחה וחולה נפטרה. אנחנו מביאים צער למשפחה ומשתתפים בצרות, אני מבין שזה קשה. אני קורא לכל האוכלוסייה, לכל האנשים שעדיין לא התחסנו, ללכת ולהתחסן דחוף. כי כל החולים, מה שאנחנו רואים לאחרונה, חולים קשים, אף אחד מהם לא מחוסן. לכו להתחסן.